אז זה עובד ככה. קודם כל, למה שאלתי אותו את השאלות? כדי שהוא יבין את התשובה, כדי שהוא יחווה אותה, הוא חייב לשאול אותה. אוקיי. אם, כשהאדם נמצא, זה כאילו אתה יוצר כלי קיבול למידע. השאלה, מי שרוצה לחזור בתשובה, צריך לשאול שאלה. אתה רוצה לחיות יותר טוב, אתה צריך לחזור בתשובה. מה זה נקרא לחזור בתשובה? שיהיה לך עוד שכל, עוד תשובות. אתה רוצה עוד תשובות, אתה צריך לשאול שאלות. תשאל יותר שאלות, תחזור בתשובות, יהיה לך שכל, יהיה לך חוויה חדשה. עכשיו לכן, הוא צריך לחוות את השאלה מתוכו. אז אני עכשיו אסביר, אז עכשיו אני אסביר יותר טוב את השאלה. אני אסביר את השאלה, ואז אני אסביר גם את התשובה. אז אני אסביר את מהות השאלה. מהות השאלה היא פשוטה. יש פה פרדוקס. אני בעצם מה שאלתי אותו, מה הסיבה הראשונה? כל דבר שאומר, אמרו לו, ולמה? ולמה, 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 ולמה? מה הלוגיקה פה? הלוגיקה פה היא מאוד פשוטה. שום דבר הוא לא מחויב. הכל זה אפשרי. אפשרי ככה, אפשרי ככה. גם רצונו של אלוהים הוא לא מחויב המציאות. גם קיומו של אלוהים הוא לא מחויב המציאות. אפילו קיומו של אלוהים זה לא מחויב. למרות שקודם אמרתי שזה מחויב, זה לא באמת מחויב. למה זה לא באמת מחויב? כי מאחר שיש עולם ויש אלוהים, ואת שתי ישויות נפרדות, ממילא זה אומר שקיומו של אלוהים, כישות עצמאית, הוא לא מחויב, כי יכול להיות אלוהים עם עולם, ויכול להיות אלוהים בלי עולם. זאת אומרת שגם המצב שלפני בריאת העולם, לפני המפץ הגדול, גם הוא לא מחויב המציאות. אוקיי? ולכן אנחנו תמיד נשאל, למה? גם אם נאמר שאין מקום ואין זמן, גם אז נשאל, למה אין מקום ואין זמן? כי גם אין מקום וזמן, זה גם רק אפשרות אחת מתוך שתי אפשרויות. כי יש אפשרות שלי יש מקום וזמן, ויש אפשרות של אין מקום וזמן. וכמו נגיד אומרים, ולפני הבריאה לא היה מקום וזמן, ולכן אי אפשר לשאול מה ברא את זה. לא. גם אין מקום וזמן, אתה יכול לשאול מה ברא את זה. מה ברא את האין מקום וזמן? הרי יכול להיות כן מקום וזמן. בכל מקרה, שום דבר בעולם הוא לא מחויב. אחר זה שום דבר בעולם הוא לא מחויב, לכן אני תמיד שואל למה. וכל דבר שתגיד, אני שואל לך למה לא ההפך. בסדר? עכשיו, אם אנחנו נתבונן על העניין, אנחנו בסוף התהליך נגיע לשתי מסקנות הפוכות. אנחנו נגיע לשתי מסקנות הפוכות. שההגדרה של שתי המסקנות, וכנן לגבי כל תהליך בעולם, אם נתבונן עליו, נגיע בסוף לשתי מסקנות הפוכות. מה זאת אומרת שתי מסקנות הפוכות? אנחנו מצד אחד נבין שיש, ובו זמנית אנחנו נבין שאין. בכל תחום. מה זה אומר לגבינו, לגבי השאלה הספציפית הזאת? אם אנחנו נחקור למה הוא רצה, למה נוצר, למה בכלל יש לו רצון, למה בכלל הוא יודע שהוא קיים, איך בכלל רצונו נפרד ממנו? איך הוא ידע? אתה צריך לשאול איך בכלל נוצר ידיעה. כן. איך בכלל נוצר ידיעה? איך נוצר הפיצול הראשון? להגיד שאלוהים ידע, גם אם הוא לא רצה כלום, זה גם לא ברור איך הוא ידע. למה לא? אבל אתה אמור לענות על זה. אני מסביר את השאלה. לא, השאלה ברורה. אז אני לא ברור. אני רוצה להסביר את השאלה. אני רוצה להסביר את השאלה יותר טוב. שתבין בדיוק את העניין. תבין משהו, גם אם אין תשובה. איך נודע הידיעה הראשונה? תבין משהו. גם אם אין תשובה, להבין את השאלה זה דבר גדול. בוא נבין את השאלה השנייה. אל תלחץ. אני בכלל לא נלחץ. הנושא פשוט. נגיד שאלוהים יודע משהו, ואין עולם. גם אז יש לנו שאלה, שאלה רצינית. למה? כי אלוהים והידיעה שלו הם עשויים במהות אחת. ואז השאלה נשאלת, מה הפריד בין אלוהים לבין הידיעה שלו? איך נוצר הפיצול הראשון בין אלוהים לבין ידיעתו? איך נוצר הפיצול בין אלוהים לבין רצונו? איך נוצר הפיצול הראשון? ופה יש דבר ביפוחו. כי מצד אחד, אתה יכול להבין ב-100% שיש סיבה, כי יש פה תהליך של סיבה ותוצאה לפני ואחרי, ומצד שני אתה מבין שאין פה סיבה. כי כל סיבה שלא תיתן, יש לפניה. יש לך פה דבר ביפוחו. מה אנחנו שואלים? אנחנו שואלים, מה הסיבה? נכון? מה הסיבה שמאחדות נוצר נפרדות? נכון? זה בעצם, זו השאלה. זו, זה, לכן אמרתי, בוא נבין את מהות השאלה. אז בוא, אני אחזור, לא, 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 עזבי, גם את לא הבנת, את הבנת השאלה עד הסוף? אני גם, אני לא אתכם. אנחנו עכשיו מדברים על מה היה לפני בריאת העולם עם אלוהים. אנחנו מנסים להבין את הכוח שמניע את העולם. זה נושא השיחה. זה הבנו, אנחנו מדברים. אנחנו מנסים להבין את התודעה, את הישות, את הלוגיקה, את החוקיות שמפעילה את העולם.
אנחנו קוראים לזה אלוהים, אבל זה נושא השיחה. האקסיומה הראשונה, שהיה דבר אחד, שמהותו אנרגיה טהורה, ללא סגן, ללא מקום וזמן מוגדרים, שהתפשטה וכו' וכו'. עכשיו, מפה, לפחות כפי שאני קראתי, אני עוד לא חוויתי את זה ולהרגיש, לפחות כפי שאני קראתי, ואני מצטט, כמו שאתה מצטט, אני לא מצטט, אבל נניח, נו. אני מצטט בשיחות עם אלוהים, הוא אמר, את העובדה הזאת, שהוא הייתה אנרגיה גדולה והתפשטה וכו' וכו', והוא היה כאילו אחד ויחיד, את זה הוא ידע. הוא לא ידע. אז רגע, זאת נקודת החיבור ביני לבינך. מי ידע? שהוא אומר שהוא ידע, אבל לא הסתפק בידיעה, ורצה לחוות את גדולתו. שזה בדיוק לכן. ועכשיו אני שאלתי את עצמי, לא כשקראתי את זה בהתחלה. איך הוא ידע, למה הוא ידע, וזה... איך הוא ידע? דיברתי איתך גם על זה בטלפון. שזה בדיוק מה שאמרתי לך, מה שאמרתי קודם, שאני ניסיתי להבין איך אלוהים צמצם את עצמו, וכולם כתבו לי תשובות, ולא הבנתי אותם. זה בדיוק אותו שאלה. אני רק מסביר לך שזה אותו שאלה, ולכן אמרתי לך ששיחות עם אלוהים, עם השכל הגדול ביותר שלו, אני לא מכיר אותו, אני צריך הגדול ביותר שלו, שאלוהים שיאמם לו וידע ולא זה, זה לא האמת, זה לא השורש של הכל. כי מה היה לפני? ולמה הוא ידע? ואיך הוא ידע? ואיך הוא רצה? ואיך נוצר ידיעתו? איך נוצר ידיעתו? איך נוצר... אז זה מה שאני שואל, אתה שואל אותה עוד פעם. אז אני מסביר, אז הבנת את השאלה שלך? כן. אז אני רוצה להסביר את מהות השאלה שלך. תבין משהו. אבל עדיין לא להשיב עליה, רק את מהות השאלה. נכון. אוקיי. כי אם תבין את השורש של השאלה, אז תמיד התשובה. הביצה או תרנגולת, כאילו. נכון, שנייה. השאלה שלך היא ביטוי של שאלה כללית יותר, היא מקרה פרטי של שאלה כללית יותר. השאלה הכללית יותר היא איך התהווה השינוי הראשון, איך התהווה השתיים, איך התהווה הפיצול הראשון. יש ישות אחת, איך ממנה התהווה ישות שמודעת לעצמה. גם זה שאלה, איך נוצר, כי היא יכולה להיות מודעת, יכולה להיות לא מודעת, אז למה היא מודעת? איך נוצר בכלל שתיים, גם איך בכלל נוצר הבדל בין הישות לבין התודעה העצמית שלה. יפה. אומרת, ששאלת כל השאלות זה איך נוצר הפיצול הראשון, איך נוצר? ופה התשובה הפשוטה ביותר. ופה התשובה הפשוטה ביותר שמתחמקים, זה כאילו אומרים, זה לא נוצר, זה תמיד היה קיים. זה תשובה שאפשר להתחמק בפשיטות. אתה שואל איך זה נוצר? זה לא נוצר, זה תמיד היה קיים. אוקיי? ו... מה שאני בעצם אומר, זה שאם אתה תחקור פנימה, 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 אתה תגלה ששני ההפכים נכונים. מה זאת אומרת שני ההפכים נכונים? אני אסביר. מהות, השאלה שלך היא שאלה של סיבה ותוצאה, של זמן. זאת אומרת, לפני אנחנו יודעים שהיה אחד, עכשיו יש שניים איך. זה סיבה ותוצאה. זה עדיין לא. באותה נקודת זמן של האין זמן, שהייתה הוויה אחת, אנרגיה אחת, מהות אחת, של ההתחלה. איך היא החליטה, בוא נגיד ככה, איך היא החליטה? אני עונה לך, בוא תחליט. ידעה, הוא החליטה, לא משנה הטרמינולוגיה, לעבור למצב אחר. תקשיב, משהו פשוט. השורש של השאלה שלך, השורש של השאלה, הסיבה שבגלל אתה שואל את השאלה, היא בגלל שאתה לא מסוגל להבין שדבר והיפוכו זה אחד. אם היית מסוגל להבין שיש ואין זה אחד, ששניים ואחד זה בכלל אחד, שנפרדות ואחדות זה אחד, לא היה לך שאלה. אם אנחנו מסכימים על כך? כן. אנחנו, וגם מה... ביקשתי עזרה בזה, אם אתה יכול לעזור. שנייה רגע, שנייה, אני רוצה להסביר את העניין בפשיטות. יש לך שאלה. השאלה נובעת מכך שאתה לא מסוגל להבין שדבר והיפוכו זה אחד. אם היית מסוגל להבין, לדוגמה, שיש ואין זה אחד, לא הייתה לך שאלה, אתה תגיד, יש שינוי, אין שינוי, זה בכלל אותו דבר, אז אין שום שאלה. ומה שאני טוען, זה שאתה צריך לנסות להבין מה האמת. מה, האם באמת הוא רצה, האם באמת הוא לא רצה וכו' וכו', ואז אתה תבין שדבר והיפוכו זה אחד, שנפרדות ואחדות זה אחד, שלפני ואחרי זה אחד וכו' וכו', וכאשר אתה תבין שזה אחד, ממילא לא תהיה לך שאלה. אנחנו תכף מסיימים. עוד פעם, השאלה שלך נובעת מכך שאתה לא מסוגל להבין שדבר והיפוכו זה אחד. בתוך
השכל שלא מבין שדבר והיפוכו זה אחד, אין תשובה לשאלה. איך אתה יכול לעזור לנו להבין שדבר והיפוכו זה אחד? זה בדיוק מה שאני שאלתי, ביקשתי ממך דוגמאות או דברים כאלה. על ידי שאתה כל דבר שואל את עצמך מה הסיבה שלו, לדוגמה, מה הסיבה? למה אני רוצה את מה שאני רוצה? מה הסיבה שזה קורה? שאלה בנאלית, למה זה קורה? למה דברים קורים לי, אוקיי? לא, אבל כאן ועכשיו, לא שורי בית. כאן ועכשיו, אתה תוגל לעזור לי להבין את הדבר הזה? כן, אני אומר לך. אם אתה תשאל את עצמך מה הסיבה של כל דבר... אתה נותן לי משימה, כאילו, לעשות משהו בעתיד. אני עכשיו מסביר לך. אוקיי. אם אתה תשאל את עצמך מה הסיבה של כל דבר, בסוף התהליך אתה תגיע לכך שיש סיבה ואין סיבה, זה אותו דבר. אתה תגיע לכך שיש אלוהים ואין אלוהים. כן, אבל אתה עוד פעם נותן לי איזה משהו ומתאר לי איזה תהליך שאני אעבור. אבל זה תהליך ארוך. בוא נשב עכשיו, זה מה שניסינו לעשות. עכשיו, אם עכשיו נשב עוד שלוש שעות... לא, לא, אני ניסיתי להסביר את הקו הכללי, תקשיב. גם אם לא הלך, זה לא בעיה שלי. אתה זוכר את הפרט השולי הזה, נכון? תקשיב, יש לך באתר, לא הלך, בעיה שלך. עוד שני, אני מה אכפת לי. יש באתר, אם את תקשיב, זה תהליך ארוך. לא, לא, אני מדבר על זה, זה תהליך שצריך, זה תהליך לוגי ארוך, צריך להבין אותו. מה הסיבה, יש סיבה, אין סיבה וכו' וכו'. ואז בסוף, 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 כשאתה את כל השכל שלך מנסה להבין מה הסיבה, אתה בסוף מגיע להבנה שיש ואין זה אחד. וכשאתה מבין את זה, אז אין לך שאלה. כל זמן שאתה לא מבין את זה, אתה שואל, ומה הסיבה, ואיך זה נוצר? כי יש לך כבר תשובות לכל השאלות, אז אין שאלה. בסוף התהליך... כי אתה מבין שיש ואין, זה אותו דבר. בסוף התהליך, אתה מגיע להבנה. בסוף התהליך, אתה מגיע להבנה שיש ואין זה אחד, וכאשר יש ואין זה אחד, אז אין שאלה. ובכך, התחלנו את ההמשך של הפעם הבאה שניפגש.